הוא עבריין. החוק מאפשר בראשות ראש העיר הדיקטטור. מה אתה מדבר על הוא קיבל הוראה ממישהו. הוא קיבל הוראה. אל תפריע. עלי. תעיף את היד שלך, קובי, תעיף את היד שלך, אל תפריע לי לצלם, כבר צילמתי מספיק, זוז. קובי. תן לך מכות, כן? צלם, אל תשאל אותו. הנמושה מצלמת, החמודה מצלמת. אבל הוא רוצה להיכנס לו, מה אתם רוצים ממנו? זוז מכאן, אף אחד לא יתראה. שירי הדיקטטור קורא לאנשי הבטחה שלך להזדהות. קורא לאנשי הבטחה שלך להזדהות. הישיבה מתחילה, כל תדלת. זה הכל, עכשיו אני פה, תתחילו. אנחנו לא נתחיל, אין לך מספר... סגרו את זה. גם אחד שהיו יכול למהלך של הישיבה. חפרחה. הוא ישאיר גודל תנוחה? זה לא מותר? שיצא החוצה. זה החוצה. אני איש אלים. זה בדיוק מה קורה איתכם. זה החוצה. יפריע לנו באמצע הישיבה. איש אלים. לא יעזור לך. ברד אדם. תכף אני אפתח לכם. אל תדאג. תצלם את זה, רלי. כל מצולם, אל תדאג. תראה, בתמונות מראים, בסרט מראים שאתה התחלת, רמי. אתה התחלת, בסרט מראים. בריון זה אח שלך. יושב כאן על הדלת. אתה לא תשאיר אותו פתוח. תביא שוטר. אין בעיה, תביא שוטר, מה שיגיד. תמשיך להרביץ. זה גם אתה לא. מושחת זה בריון. היה לכם שכל, הייתם מזמנים אותם והייתם מוציאים ממישהו צועק. אבל אין לכם שכל. אתם בלי שכל. אפס, מה אתה מפחד? אפס. יש חוק, מי שיפריע, תוציא אותו, בריון, מושחת בריון. אני לא מבינה, תושבים לא יכולים להיכנס ולשבת? תוציא אותם כשהם מפריעים. יש אבא שלך, אתה בעל הבית? אני לא מבינה אותך. אבל הבעיה שאתם עושים פרובוקציות, הכל בכוונה, וזה מה שקורה. אין בעיה, טלי, זה בסדר. גם אליך תגיע משטרה. זה עניין של זמן. מושחת. מושחת. אתה תגיש נגדו תלונה היום. הכסף שלו קונה הכל. מושחת. גש עם זה למשטרה. שפל ומושחת. הרגע, אדוני, הרגע, אתה מפריע לישיבה. אתה מפריע. הישיבה... משלב את האנשים שיכולים. אני סגרתי את הדלת. יאללה. אני אתערב. אידיוט.